שלום רב לא אוהב תורתך ואין למו מכשול. הרמב״ם משנה תורה, ספר קדושה, הלכות מאכלות אסורות, פרק 14. כל איסורי מאכלות שבתורה, שיעורן בכזית בינוני, בין למלכות, בין לחרט, בין למיטה בידי שמיים. וכבר בארנו שכל המחויב קראת או מיטה בידי שמיים על מאכל, לוקה. הן הכלל הוא שכל מי שחייב קראת או מיטה בידי שמיים על ענייני מאכל, חייב גם מלכות. שיעור המאכלים בדרך כלל הוא בכזית. וכל מה ששיעורו בכזית הוא בכזית בינוני. אלה דברי המשנה. ושיעור זה, עם כל השיעורים, הלכה למשה מסיני. ואסור מן התורה לאכול כל שיעור מדבר האסור. אבל אינו לוקה אלא על כזית, והמאכל כלשהו פחות מכשיעור, מקין אותו מכת מרדות. השיעור של כזית, יחד עם השיעורים הנוספים, ככותבת, כגרוגרת, כביצה, כל אלה הלכה למשה מסיני. שיעורים זה הלכה למשה מסיני. מה הדין? חצי שיעור של איסור מאכל. הכלל הוא, חצי שיעור אסור מהתורה. חצי זה לאו דווקא חצי, אלא אפילו משהו, אנחנו פוסקים כרבי יוחנן, שאפילו משהו מן האיסור אסור מן התורה. אבל לא לוקים אלא על כזית. מדוע אפילו משהו אסור? יש שני טעמים, או בגלל פסוק, או בגלל שזה ראוי להצטרף, כי בעצם זה איסור, זה רק עניין כמותי, ולכן זה אסור מהתורה. אבל מלכות יש רק על כזית בינוני. פחות מכך, יש מכת מרדות. אני רוצה להדגיש, שמה שאמרנו שכל שיעורי מאכל כזיתים זה לא מדויק, זה רוב, מכיוון שיש דברים ששיעורם בעדשה, למשל 8 שרצים, ויש גם דין של בריאה שהיא חשובה וחייבים עליה אפילו פחות מכזית, אבל בדרך כלל שיעורם כזיתים. יש להעיר, אמרנו שכל חייבי קריטות לוקים, והכלל הוא, שכל חייבי קריטות שלקו נפטרו מן הכרת, נפטרו מדי קריטתם. מה זה זית בינוני? בגמרא אמרו זה זית אגורי, שם של זית מסוים, זית אגורי, לח, עם הגרעין, אבל יש להדגיש שהרמב״ם השמיט את המילה אגורי וכתב סתם זית בינוני. הלכה ג' כזית שאמרנו, חוץ משלבן השיניים. אבל מה שלבן החניכיים מצטרף למה שבלה. שהרי נהנה גרונו בכזית. אפילו אכל כחצי זית והקיאו, וחזר ואכל אותו חצי זית עצמו שהקיא, חייב. שאין החיוב אלא הנעת הגרון בכזית מדבר האסור. ההלכה היא שהחיוב הוא לא על הנעת מעב, אלא על הנעת גרון, הנעת הגרון מכזית. ואם גרונו נהנה מכזית, לא משנה אם הוא הקיא אותו אחר כך, כיוון שגרונו נהנה מכזית איסור, הוא חייב. ומה שהרמב״ם אומר הוא, שמה שבין החניכיים זה קשור להנעת גרונו, אבל מה שבין השיניים זה עדיין לא קשור להנעת גרונו. כמובן שאם כשהקיא אותו האוכל נמאס ולא ראוי עוד למאכל, ונחשב כעץ, פשיטה שלא חייבים. הרמב״ם מתכוון כאן שהקיאו ועדיין הוא ראוי לאכילה. כזית חלב או נבלה או פיגול ונותר, וכיוצא בהן, שינחו בחמה ונתמעט. בגלל השמש הוא התכווץ, ועכשיו אין כזית. האוכלו פתור, כי סוף סוף אין כזית, למרות שלפני כן היה כזית. חזר והנחו בגשמים ונתפח, חייבים עליו כרת, או מלכות. השיעורים הם כשעת מציאתם. אם עכשיו יש כזית, חייבים עליו. אם עכשיו אין כזית, אין חייבים עליו. היה פחות מכזית בתחילה, ונתפח ועמד על כזית, אסור ואין לוקים עליו. מדוע? כי במקרה הראשון הוא היה כזית, רק שהוא התמעט בחמה, וחזר ונתפח בגשמים. אז בחמה הוא פטור, בגשמים הוא חייב. אבל במקרה השני אף פעם לא היה פה כזית. רק בגלל הגשמים הוא נתפח והיה כזית. אז כאן לא לוקים, אבל אסור מן התורה. למרות שלא לוקים עליו. כבר בארנו, בפרק ד',
שכל איסורים שבתורה אין מצטרפים זה עם זה לחזית. איסורים משמות שונים, כלומר מאיסורים שונים, לא מצטרפים זה עם זה. חוץ מבשר נבלה עם בשר טרפה. הדין של בשר נבלה ובשר טרפה הם מצטרפים. מדוע? הרמב״ם כבר הסביר את זה, שטרפה היא התחלת הנבלה. במה נטרפת ואחר כך מתה, לכן טרפה ונבלה זה אותו סוג וחייבים עליו. ואיסורי נזיר שהתברו במקומן. בהלכות נזירות הרמב״ם יסביר מדוע איסורי נזיר מצטרפים. חמישה מיני תבואה וקמחים שלהם והבצקות שלהם, הכל מצטרפים לחזית. בין לאיסור חמץ ופסח, בין לאיסור חדש ולפני העומר, בין לאיסור מעשר שני ותרומות. כל דבר שאסור לאכול מהתבואה, בין אם מדין חדש, בין אם מדין חמץ, בין אם איסורים שונים, כל חמשת מיני דגן מצטרפים זה עם זה. יראה לי שכל החייב בתרומה ומעשרות מצטרף לחזית תבל, מפני שהוא שם אחד. הרי האיסור הוא אותו איסור של תבל, מה אכפת לי אם זה מענבים או מזיתים? הרי גם ענבים חייבים בתרומה וגם זיתים חייבים בתרומה, זה אותו איסור של תבל, ולכן הם מצטרפים זה עם זה, כי זה שם אחד, איסור אחד, לב אחד. הלאה, מה זה דומה? לנבלת השור ונבלת השה ונבלת הצבי, שהם מצטרפים לחזית, כמו שבאנו, כי איסור נבלה הוא אחד, מה לי אם זה נבלת שור או נבלת שה או נבלת צבי. האוכל אכילה גדולה מדבר אסור, אין מחייבים אותו מלכות או קראת על כל כזית וכזית, אלא חיוב אחד לכל האכילה. ואם היו העדים מטרים בו בשעת אכילה על כל כזית וכזית, אל תאכל והוא אוכל, אל תאכל והוא אוכל, חייב על כל התראה והתראה, אף על פי שהיא אכילה אחת ולא הפסיק, כי התראות מחלקות. כלומר, בדרך כלל על אכילה גדולה רצופה חייבים פעם אחת, למרות שהוא אכל הרבה זיתים של איסור. אבל אם יתרו בו בין זית לזית, למרות שהוא לא הפסיק, הוא חייב על כל אחד ואחד. האוכל כסעורה או כחרדל מאחד ממאכלות האסורים, כלומר פחות מכזית, ושעה מעט, עשה הפסקה, וחזר ואכל כחרדל, עוד חתיכה קטנה פחות מכזית, וכן עד שישלים כזית, סך הכל צירוף החתיכות שהוא אכל כזית, בין בשוגג בין במזיד, אם שעה מתאכילה ועד סוף כדי אכילת שלוש ביצים, יצטרף הכל. אם הוא שעה כדי אכילת פרס שלפי הרמב״ם זה שלוש ביצים, אז אנחנו מצרפים את כל האכילות לאכילה אחת, והרי הוא חייב כרת ומלכות במזיד או קורבן בשוגג, כמי שאכל כזית בבת אחת. והיא שעה יתר מזה מתחילה ועד סוף, אף על פי שלא שעה ביניהם, אלא אכל כחרדל אחר כחרדל, הואיל ולא ישלים כזית, אלא ביתר מכדי אכילת פרס, אינם מצטרפים ופתו. יש להדגיש, לא חשוב לי אם עשה הפסקות בין האכילות או לא חשב. מה שחשוב זה במשך כמה זמן הוא אכל את הכזית. אם הוא אכל את הכזית במשך אכילת שלוש ביצים, חייב. אם אכל את הכזית עד שהוא הגיע לשיעור כזית, עבר זמן של אכילת שלוש ביצים, הוא פתור. הרמב״ם סובר שאכילת פרס היא שלוש ביצים כשיטת רבי יוחנן במרוקה, וזוהי שיטת הרשב"א. אמנם יש פוסקים שחלקו, פסקו כרבי שמעון, שאכילת פרס היא שיעור אכילת ארבע ביצים. והוויכוח הזה הוא ויכוח, המילה פרס זה חצי. חצי כיכר, הכיכר לפי הרמב״ם הייתה מורכבת משש ביצים, ולכן פרס חצי כיכר הן שלוש ביצים. וכן השוטה רביעית של סתם ינם, מעט מעט. הרמב״ם מדגיש שסתם ינם, מכיוון שהיה נסק אמרנו שאוסר בכלשהו, כמו עבודה זרה, שבעבודה זרה אין לה שיעור, כלשהו אסור, אבל בסתם ינם, זה לא ממש מדין תקרובת עבודה זרה, זה מדין גזרה, השיעור הוא כרביעית. או שימחה את החמץ בפסח או את החלב וגמרו מעט מעט, או ששתה מן הדם מעט מעט, חמץ בתורה נוזלית, או חלב בצורה נוזלית,
או דם בצורה נוזלית. אם שעה מתחילה ועד סוף עד כדי שתיית רביעית, מצטרפים. ואם לאו, אין מצטרפים. בענייני אכילת כזית, השיעור הוא כדי אכילת פרס, שלוש ביצים. בענייני שתיית רביעית, השיעור הוא רביעית. מקשה הרדב"ז, כיצד ייתכן ששיעור השתייה הוא רביעית, וגם השהייה זה רביעית? איך ייתכן שישהה אם צריך לשתות את כל הרביעית בתוך כדי שתיית רביעית? שאלה הזאת היא שאלה חזקה. הרדב"ז משיב שמדובר שהוא מגמע בשתיור שתיית רביעית כדרך השותים בנחת. כלומר, בשתייה רביעית זה שתייה ממוצעת של רביעית. אבל האיש הזה שתה מעט מעט מהר, עד שאם הוא הגיע לרביעית עם ההפסקות, במשך זמן של רביעית, אז הוא חייב. יש מקשים שבדיני תומעת גבייה, תומעת הגוף, כתוב כל המשקים מצטרפים לפסול את הגבייה, את הגוף, בכדי אכילת פרס. אבל המפרשים עונים שזה דין מיוחד, שעשו חיזוק בתומעת הגבייה של דבריהם. זה דין דרבנן שמשקה פוסל את הגוף, ולכן כיוון זה דין רבנן, החמירו, עשו לזה חיזוק, ואמרו שזה באכילת פרס. אבל בדרך כלל זה רביעית. שימו לב לחידוש שלמדנו פה, שחמץ בפסח או חלב שהוא שתה בצורה נוזלית, השיעור הוא ברביעית. מקשים המפרשים, הרי אכילת חמץ וחלב הוא בכזית ולא בקרבית. ברור מהרמב״ם שהשיעור של ממחרה זה קרבית, לא בכזית, אלא בקרבית. רדב"ז משיב שמה שאמר פה הרמב״ם שהשיעור כרביעית, הכוונה שיותר רביעית שסתם ינם מעט מעט, אבל לגבי חלב וחמץ ודם זה שיעור בכזית, רק הזמן הוא כדי שתיית רביעית. זה חידוש של הרדב"ז. מלשון הרמב״ם לא נראה כך. לשון הרמב״ם נראה שהוא ישווה את כל הדברים, אבל לפי הרדב"ז רביעית זה רק לגבי סתם ינם. אבל לגבי חמץ וחלב, נוזלים, השיעור הוא בכזית, והזמן הוא כדי שתיית רביעית. זה חידושו של הרדב"ז. כל האוכלים האסורים אינו חייב עליהם עד שאוכל אותם דרך הנאה. זה הגמרא שאומרת, כל האיסורים אינם חייבים עליהם אלא דרך הנאתם. חוץ מבשר וחלב וכלי הקרן, לפי שלא נאמר בהם אכילה, אלא הוציא איסור אכילתם בלשון אחרת, בלשון בישול, לא תבשל גדי בחלב עמו, ובלשון הקדש, פן תקדש המלאה ותבואת הקרב, לאסור אותם אפילו שלא כדרך הנאה. אז יש חידוש לבשר וחלב וכליים, ששם לא כתוב בפירוש איסור אכילה, אלא לומדים את זה מלשון בישול ומלשון תקדש, ולכן אפילו שלא בדרך הנאתם חייבים. כיצד? הרי שימחה את החלב וגמעו כשהוא חם עד שנכווה גרונו ממנו. הוא המיס חלב ושתה אותו חם מאוד וגרונו נכווה, זה כמובן לא כדרך הנאתו. או שאכל חלב חי, לא מבושל, זה לא כדרך הנאתו. או שערב דברים מרים, כגון ראש ולענה לתוך יין נסך, זה לא דרך הנאתו. או לתוך קדרה של נבלה ואכלם כשהם מרים. או שאכל אוכל האסור אחר שהסריח והבאיש ובטל מאוכל אדם, הרי זה פטור. בכל המאכלים האסורים רק דרך הנאתם. אבל אם זה פגום, זה מר, זה מסריח, זה מבאיש, ערב בו דברים מרים, אכל לא חי שלא כדרך הנאתו, פטור. ואם ערב דבר מר בתוך דרה של בשר וחלב, או ביין כלי הקרם, ואכלו חייב. כי אמרנו שבשר וחלב וכלי הקרם, הדין הוא שונה, והדין של בשר וחלב וכלי הקרם לא תלוי בדרך הנאתו, ואכן אפילו נערב דבר מר. יש להדגיש שלמרות זאת, בהלכות תערובות, ונלמד את זה לקמן ברמב״ם, גם בבשר וחלב יש מושג של טעם לפגם. אבל כאן מדובר שזה בכלל אוכל באוש, לא על הטעם, על האוכל עצמו שהוא נבאש. הלכה י' ב',
האוכל מאכל ממאכלות האסורות דרך שחוק או כמתעסק, אף על פי שלא נתכוון לגוף האכילה, הועיל ונהנה, חייב, כמי שנתכוון לעצמה של אכילה. יש לנו כלל, המתעסק בחלבים והעריות חייב, שכן נהנה. הכלל הוא שבחלבים והעריות בכל מקרה חייב, מפני שהוא נהנה, ולא שייך להגיד שהוא לא מתכוון או שהוא מתעסק, כי עצם ההנאה עושה את החיוב. אבל זה במקרה שהוא נהנה ברצון, אלא בלי כוונה, במתעסק. והנאיה באה לא באדם בעל כורחו באיסור מכל האיסורים, אם נתכוון אסור, ואם לא נתכוון מותר. אם הנאיה באה בעל כורחו, הוא בכלל לא תכנן ליהנות ולא רצה ליהנות, ובעל כורחו הוא נהנה. כאן זה יותר קל מאשר מתעסק או לא מתכוון, כי שם הוא עושה את הדבר, אלא בלי כוונה. פה הוא בכלל לא נהנה, אלא בעל כורחו. אז כאן זה תלוי בכוונה. אם הוא התכוון, אסור. ואם לא נתכוון, מותר. יש דעה אחרת בגמרא, שלא תולה את זה במתכוון ולא מתכוון, אלא אם אפשר לו, אם הוא יכול ללכת בדרך אחרת, ואז לא תהיה לו הנאה בעל כורחו. אבל הרמב״ם לא תלה את זה באפשר ולא אפשר, אלא תלה את זה במתכוון ולא מתכוון. יש להעיר שהרמב״ם פה כותב, והנאה באה לאדם בעל כורחו, אם מתכוון אסור. הוא לא אמר חייב, כמו שאמר בתחילת ההלכה, אם מתעסק בהנאה אסורה שחייב, הוא הזכיר רק את הביטוי אסור. ודן בשאלה הזאת בספר ערוך השולחן. האוכל מאכל אסור לתיאבון או מפני הרעב, חייב. ואם היה טועה במדבר ואין לו מה יאכל אלא הדבר אסור, הרי זה מותר מפני סכנת נפשו. אין הבדל אם אדם אוכל כי הוא תאב למאכל הזה, או כי הוא רעב, אפילו שהוא לא תאב למאכל, בכל מקרה הוא חייב. אבל אם יש סכנת נפשות, הוא תאב במדבר, אז אם אין לו מה יאכל אלא דבר אסור, כמובן שזה מותר, כי פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, וחי בהם ולא שימות בהם. עוברה שהאריכה מאכל אסור. אישה הרה, שהאריכה מאכל אסור, ויש סיכון שאם לא יתמלא מבוקשה, היא עלולה להפיל את העובה, כגון בשר קודש או בשר חזיר, מאכילים אותה מן המרק. אם נתיישבה דעת המותב, ואם לאו, מאכילים אותה פחות פחות מכשיעור. ואם לא נתיישבה דעת, מאכילים אותה עד שתתיישב דעת. כלומר, בתחילה מאכילים מהמרק, אם זה לא עוזר, מאכילים מהאיסור עצמו. יש להעיר שהרי טעם כעיקר מהתורה, אז מה זה משנה אם יאכילו אותה מהמרק או מהאיסור עצמו? בכל זאת משמע ברמב"ן שגוף האיסור יותר חמור מאשר טעם האיסור, גם אם טעם כעיקר דאורייתא. וכן הבריא שהריח דבר שיש בו חומץ וכיוצא בו מדברים שמערערים את הנפש, דינו כעוברה. כלומר, גם אדם שהוא לא אישרה, לא מעוברת, אדם בריא, אבל הריח הוא כזה שמערער את הנפש ומסכן אותו, אז דינו כעוברה. מי שאחזו בולמוס, מאכילים אותו דברים אסורים מיד, עד שאורו עיניו, ואין מחזרים על הדבר המותר, אלא ממהרים בנמצא. ומאכילים אותו הקל קל תחילה, אם מאירו עיניו דיו, ואם לאו, מאכילו אותו מהחמור. בולמוס זה מחלה חמורה, יש אומרים שזה סוג של סכרת, של ירידה ברמת הגלוקוז בדם, שלפני שהוא מתעלף, הוא מרגיש לחץ גדול, מעין חשיכה בעיניים, כך כותב הרמב״ם בפירוש המשניות, והוא מתאבה לאכול ולשתות, מאכילים אותו מיד, לא מחפשים דברים שלא לפנינו. כל מה שלפנינו, מאכילים אותו. אבל אם יש לפנינו איסור קל ואיסור חמור, בוודאי שנקדים את האיסור הקל לפני האיסור החמור. והיינו נקדים איסורים דרבנן, ואחר כך איסורי לאו שאין בהם מלכות, ואחר כך מלכות, אחר כך מיטה בידי השמיים וכדומה, כפי שהרמב״ם מפרט לכמה. כיצד? היו לפניו, אני מדגיש, דווקא אם זה לפניו,
אין שום צורך ללכת לחפש, כיוון שהאיש הזה מסוכן אם הוא לא יאכל מיד. מאכילים אותו נבלה תחילה. היו לפניו טבל ונבלה, מאכילים אותו נבלה תחילה, שהטבל במיטה. הנבלה היא רק כסוג לב, אבל טבל היא במיטה. נבלה הוא סריחי שביעית, ירקות שגדלו בשביעית, מאכילים אותו סריחי שביעית, שאיסורה מדברי סופרים, כמו שהתבהר ביחוד שמיטה ועובד, שחכמים גזרו על הסריחים מפני עוברי עבירה, שהיו זורעים בשביעית, ואומרים זה גדל לבד, זה ספיחים. אמנם יש דעת רבי עקיבא, שספיחים זה מהתורה, אבל אנחנו פוסקים שספיחים זה מדברי סופרים, ולכן כמובן נקדים דבר שמדברי סופרים. טבל ושביעית, מאכילים אותו שביעית, כי טבל במיטה ושביעית, זה לא במיטה, בלב. טבל הוא תרומה, אם אי אפשר לתקן הטבל, מאכילים אותו טבל, שאינו קדוש כתרומה וכן כל כיוצא בזה. למרות שגם טבל במיטה וגם תרומה במיטה, אבל טבל הוא לא קדוש ומיטה זה קדוש, לכן נקדים טבל לתרומה, כי תרומה יש בה קדושה. כבר בארנו, בהלכות איסורי ביאה, שאין איסור חל על איסור, אלא רק במקרים מסוימים איסור חל על איסור. אם היו שני האיסורים באים כאחד, בלשון התלמוד איסור בת אחת, כלומר ששני האיסורים באים יחד, או שהיה איסור מוסיף, שהוא הוסיף פרטים מסוימים על האיסור, או איסור כולל, שהוא כלל עוד איסורים כפי שנראה לכמה. אז זה לשלושת המקרים שבהם חל איסור על איסור. לפיכך, יש אוכל כזית אחד ולוקח עליו חמש מלכיות. והוא שיתרו בו בחמישה איסורים שנתקבצו. ייתכן בכזית אחד חמישה לאווים שונים. נדגיש, לפי הרמב״ם לא לוקים על אותו לאו גם אם הוא מופיע בתורה פעמים הרבה. זאת שיטת הרמב״ם. אבל אם יש איסורים שונים בלאו בכזית אחד, לוקים על כל איסור ואיסור בתנאי שנטרה בו על כל איסור ואיסור, ובתנאי שאין פה את הכלל של אין איסור חל על איסור. כלומר, או שזה איסור בת אחת, שהופיעו כל האיסורים יחד, או איסור מוסיף, או איסור כולל, כפי שנראה בדוגמאות לכמה. כיצד? כגון תמה שאכל כזית חלב שנותר מן המוקדשים ביום הכיפורים. זו דוגמה של המשנה. לוקה משום אוכל חלב, ומשום אוכל נותר, ומשום אוכל ביום הכיפורים, ומשום תמה שאכל קודש, ומשום שנהנה מן הקודש ומעל. על כל הלאווים האלה הוא לוקח על כל אחד ואחד, אם יתרו בו על כולם. ולמה חל כאן איסור על איסור? שבהמה זו היה חלבה אסור באכילה, הוא מותר בהנאה. חלב אסור רק באכילה, אבל בהנאה הוא מותר, שנאמר יעשה לכל מלאכה. הקדישה, ברגע שהוא הקדיש את הבהמה, נאסר חלבה בהנאה. ומתוך שנוסף בו איסור הנאה, נוסף עליו איסור קודשים. זה נקרא איסור מוסיף. נוסף פה עוד איסור, ועדיין היה חלב זה מותר לגבוה, ואסור לאידיוט. נעשה נותר, מתוך שנוסף בו איסור לגבוה, אסור להקריב אותו גם על המזבח, נאסר לאידיוט. שוב, הוסיף פה איסור גם למזבח. והאוכל הזה היה מותר, האוכל הזה היה מותר בבשר הבהמה, ואסור בחלבה. האיש הזה שאוכל היה מותר בבשר, כל מה שהיה אסור זה בחלב. נטמע, נאסר אף בבשרה. ברגע שהוא טמא, אז אסור לו לאכול גם את הבשר, כי הוא קודש. אז נוסף לו על איסור החלב. ביום הכיפורים, זה איסור כולל, כי זה כולל את כל האוכלים, לא רק את הבשר הזה, כולל כל האוכלים. מתוך שנאסר אף בחולין, נוסף איסורו בחלב זה, וכן כל כיוצא בזה. אם כן, יש לנו פה דוגמה שכוללת גם את איסור מוסיף וגם את איסור כולל, ועל כזית אחת חייבים חמישה מלכויות. עד כאן.